נו, מגוגי, די, זה מדגדג! אליה, עוד רגע. זהו, הציור גמור. יופי קציונת, איך אני יכול לראות אותו? זה הפוך! מה הבעיה? תעמוד על הראש. מצחיק. גוגי, בסך הכל שברת את היד, זה לא סוף העולם. בשבילי זה היה כמעט הסוף. הנה, התחלנו עוד פעם, בסך הכל נפלת מהסקייטבורד. כל החיים שלי חלפו לי מול העיניים. כן, זה בטח היה, מה זה משעמם? מה גוגי? לא ברצינות, החיים של גוגי ב9 חלקים. גוגי נולד, גוגי מגיע הביתה ורואה אחות גדולה, מקסימה ויפהפייה. גוגי מקרצץ, גוגי מקרצץ, גוגי מקרצץ, גוגי הולך לבית ספר, גוגי רואה כדורגל, מרגוזה, אבי נימני, מרגוזה. גוגי מקבל היום הולדת סקייטבורד, והופ, גוגי שובר את היד. סוף. זה לא מצחיק. יודעת מה היה הכי מוזר? מה? תמיד בסרטים כשלמישהו קורא איזה משהו רע, נו. תמיד בקטעים האלה יש מוזיקה. מוזיקה? כן, מוזיקה מפחידה או קולות מוזרים. אוקיי, קוראים לזה פסקול, כי זה פס הקול שמלווה את הסרט. ובחיים האמיתיים אין בכלל מוזיקה כזאת. סתם נפלתי מהסקייטבורד ופתאום נורא כאבה לי היד, זה הכל. אז מה חשבת שיקרה? איזה מוזיקה היית צריך לשמוע? לא יודע, משהו כמו... זה רעיון מעניין, פסקול לחיים האמיתיים. אבל אתה מבין שבשביל זה כל אחד יצטרך להסתובב עם תזמורת שלמה על הגב שתנגן לו כל מיני פסקולים ברגע שמשהו קורה לו? מה הבעיה? אפשר לשים תזמורת אחת בכל רחוב והיא תנגן כל הזמן מנגינות. נגיד שאני הולך לבית הספר, ויום יפה בחוץ, התזמורת יכולה לנגן משהו כמו... אוקיי, ואז המורה אומרת, להכניס מחברות, בוחן פתע! והתזמורת מתחילה לנגן. כן, בדיוק. ואז המורה אומרת, סתם עבדתי עליכם, ה-1 באפריל, והתזמורת עושה... אבל אם תשים בכל רחוב תזמורת אחת, איך היא תצליח לנגן לכולם באותו זמן? מה זאת אומרת? נגיד ששני אנשים הולכים באותו רחוב, כן? אחד מהם מוצא פתאום את החתול הסיאמי שלו שברח מהבית לפני שבוע, כן? והשני מגלה שיש לו פאנצ'ר בקורקינט, כן? איזה מוזיקה התזמורת תנגן? מה הבעיה? היא תנגן בהתחלה משהו שמח לאיש עם החתול, ומיד אחר כך משהו עצוב לאיש עם הפאנצ'ר. שלומי הרצוג לימד אותנו שמוזיקה שמחה מנגנים בסולם מז'ורי, ומוזיקה עצובה בסולם מינורי. ידעת את זה, גוגי? ידעתי, אבל שכחתי. רגע, אז האיש העצוב עם הפאנצ'ר בקורקינט יצטרך לחכות עד שתיגמר המוזיקה של האיש השמח עם החתול? זה לא פייר, גם ככה יש לו פאנצ'ר. אז התזמורת יכולה לנגן מוזיקה קצת שמחה ואז קצת עצובה, ושוב קצת שמחה ושוב קצת... יודעת מה אנחנו צריכים? רובוט מוזיקלי אישי. מה? זה רובוט קטן שישב לנו ליד האוזן וינגן לנו מוזיקה. ככה נוכל להירדם עם מוזיקה של לילה, ונוכל להתעורר עם מוזיקה של בוקר. אבל אם הוא יושב לנו ליד האוזן, אנחנו נתחרש. אז הוא ינגן בשקט, ככה גם הסוללה שלו לא תיגמר. ואיך הוא ידע מה לנגן לנו? מה הבעיה? אם יקרה לנו משהו שמח, הוא ינגן לנו משהו שמח, ואם יקרה לנו משהו עצוב, הוא ינגן משהו עצוב. בדיוק להפך. אם יקרה לנו משהו עצוב, הוא צריך לנגן לנו משהו שמח, כדי שלא נהיה עצובים. אבל מגוגי... מה שאני לא מבינה, זה איך הרובוט ידע מתי אנחנו שמחים ומתי אנחנו עצובים. הוא רובוט! אני יודע, נדביק אותו עם צלוטייפ ללחי שלנו. מה? וככה אם פתאום ירדו לנו דמעות, הוא יבין שאנחנו עצובים ומיד ינגן לנו מוזיקה שמחה. אבל נגיד שמישהו סיפר לנו בדיחה, כן? וצחקנו כל כך עד שבכינו מרוב צחוק, כן? הרובוט יחשוב שאנחנו עצובים וישר ישים לנו מוזיקה שמחה. אז מה? מה אנחנו צריכים מוזיקה שמחה אם במילא אנחנו כבר שמחים? יודע מה אנחנו צריכים לעשות אם אנחנו רוצים שתמיד תהיה לנו מוזיקה? מה? אנחנו צריכים לשיר במקום לדבר. נכון, כמו בסרט הזה שאמא ואבא אוהבים, עם האיש הזה ששר בגשר? כן, קוראים לסרט כזה מחזמר. האנשים שם לא מדברים, אלא מה? הם פשוט שרים. מוסיפים קצת מוזיקה לכל מה שאומרים. וכך הכל פתאום יהיה שמח ונוצץ, כי כשכל היום שרים, לא נשאר זמן לקרצץ. תאר לך שהיינו מדברים כל הזמן כמו בקונצרטים שסבא וסבתא הולכים תמיד לראות. אתה יודע, כמו באופרה. ומי אמר שרק האנשים צריכים לשיר? צודקת, שהצטרפו עלינו גם הקנגרו והטאפיר.
האריה והתמנון, הדוכיפת והספמנון, העפרוני המצויץ, העכביש המקורצץ, הירגזי והפילון, וכמובן היקינטון, וכמובן היקינטון. גוגי! מה? איך יקינטון יכול לשיר? אם עכביש יכול לשיר, גם יקינטון יכול לשיר. אבל זה לא מתאים לו אופרה. אפשר אולי איזה היפ-הופ כזה. יו! אני יקינטון שמנגן אקורדיון, לא הולך לשום בית ספר, גם לא לתיכון, כל היום שוכב באחו, וטוב לי טוב מאוד, רק משתדל להתרחק מזבל של פרות. טון, יקינטון, אני שולט בעניינים, השורשים שלי בבוץ, אבל הראש בעננים. טון, יקינטון, מגבעול ועד הגזע, איזה יופי של דבר זה לעשות פוטוסינתזה. גוגי, בוא נחליט שמהיום אנחנו מדברים רק בשירים. אוקיי, אבל בואי נעשה שמח. יאללה, דרבוקה! כי במקום לריב כל פעם כמו שני טמבלולים, אפשר פשוט לשיר עם תופים וסלסולים. ואם קצת חושבים על זה, גוגי אח קטון, מה? אתה למרות הכל בעצם די! די מה? קרציון! רציף לא חם! טמבלול! את יפה כמו מטבוחה! אתה זריז כמו שבלול! את מדוזה! אתה עכבר, אבל בינתיים אופס, הפרק שלנו נגמר.